מסכת שבת דף קי"ח, אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף קי"ז עמוד ב, שלוש שורות מלמטה בנקודותיים. תנו רבנן, כמה סעודות חייב אדם לאכול בשבת. שורם נלמד לנשמת אברהם בן סיבול, אברהם נסים אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, מרדכי חיים בן בהיה, רוח השם תניחם בגן עדן. רפואה שלמה בבריאות איתנה לשלמה בן אסתר מרכבת לאה, אבי מורי ואמי מורתי, לחמי וחמותי משה נסים בן רחל רחל בת סעדה, לרחל בת לאה, בת דודתי סמדר בת רחל, אהרון חננה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, רחמים בן אסתר, יצחק בן שולמית, יונתן בן אסתר, יעקב בן רחל, משה בן חכן הדבורה ויהודה בן מחכן הדבורה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיוו אגון בעזרת השם לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דב בן רבקה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל אלחנן, יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, יהודה בן מחכן הדבורה, אלעזר בן דלעסרה, אליהו בן דלעסרה, דבורה בת דלעסרה, מיכל בת דלעסרה, אברהם בן מתן ורחמים בן אורה. זיוו אגון במהרה בימינו, אמן. ונתחיל את העניין. אומרת הגמרא, תנו רבנן כמה סעודות. עוד הפעם, דף קי"ז עמוד ב' למטה, שלוש שורות האחרונות. תנו רבנן כמה סעודות חייב אדם לאכול בשבת. אומרת הגמרא, שלוש. רב חיתקי אומר ארבע. אז זה לבד רב חיתקי ביום השבת. לא מדובר כאן לגבי סעודה רביעית, מדובר כאן לגבי ביום השבת. צריך לעשות ארבע שיעורים, ארבע סעודות. אני בדרב חיתקי. אומרת הגמרא, אמר רב יוחנן, ושניהם יקרא אחד דרשו. שניהם למדו את זה מאותו פסוק, אם צריך שלוש או ארבע. כתוב, ויאמר משה, שעכשיו, כשירד המן, אז פתאום ירד להם ביום שישי לחם משנה. אז הם באו לפני משה רבנו ואמרו לו, מה קרה? יצא כפול. מה קרה? פתחנו תיאבון חדש? אמרו לא. ויאמר משה, אכלו היום, כי שבת היום להשם, היום נטו יוצא בשדה. אומרת הגמרא ככה, אז מה זה היום, היום, היום? שלוש פעמים הוא אמר לנו, בא להגיד לנו, רב חיתקי הסברה נתלתה, היום לבר מאורתא. הכוונה, מה שהוא אמר, אכלו היום, כי שבת היום והכל, מדובר כאן שלושה ביום, באחד בלילה. אז שלוש סעודות ביום, באחד בלילה, חוץ מהלילה. רבון הסברה, בעד דאורתא, אומרת הגמרא, בעד דאורתא, הכוונה ביחד עם הלילה. אז בלילה סעודה אחת, וביום שתי סעודות. וסעודה רביעית, לא דיברנו על זה. אומרת הגמרא, תנן המשנה אומרת, נפלה דלקה בלילי שבת. ראינו במשנה שלנו ככה. אם נפלה דלקה בליל שבת, מציל מזון שלוש סעודות. מה הכוונה, מה אליו? זה לא אכל. מדובר כאן שלוש סעודות, הכוונה היא, עדיין לא אכל. אז יש כאן שלוש סעודות ולא ארבע, קושה לרב חיתקיה. אומרת הגמרא, לא, די אכל, מדובר כאן שהוא אכל, הכוונה היא כזאת, הוא כבר אכל סעודה אחת, ונפלה דלקה בלילה, אז הוא צריך עוד שלוש סעודות למחר. אומרת הגמרא, שחרית מצילים מזון שתי סעודות, מה אליו? זה לא אכל. שחרית מצילים מזון שתי סעודות, משמע שהוא לא אכל, אז שתיים ועוד אחד בלילה, זה שלוש. אומרת הגמרא, לא, די אכל, ולא קשה על רב חיתקיה. במנחה מצילים מזון סעודה אחת, מה אליו? זה לא אכל, עדיין סעודה שלישית. אומרת הגמרא, לא. אומרת הגמרא, לא די אכל, באמת הוא אכל, ואז מלא נשאר לו סעודה אחת. אומרת הגמרא שואלה שאלה, ועמי דקטני ספר רבי יוסי אומר לו, לא מצילים של מזון שלוש סעודות, מכלל דתנא קמא סבירא, ג' סבירא לה. מזה שרבי יוסי אומר, לעולם רק מצילים מזון שלוש סעודות. לא רק, אלא גם אם ביום אתה גם אם גמרת שתי סעודות, שלוש סעודות, אתה יכול להכין, זאת אומרת, להציל מזון שלוש סעודות. למה? כי אותו יום, מצוות היום, זה בשלוש סעודות. בכל אופן, אנחנו רואים אלי בדי רבי יוסי ששלוש סעודות, משמע שדתנא קמא סבירא, גם שלוש סעודות. אז קושיא לרב חיתקיה. אומרת הגמרא, אלה מחברת, מתנית דלא כרב חיתקיה, אין הכי נמי. המשנה שלנו, לא כמו רב חיתקיה. שואלת הגמרא, ועד אתנן, והרי אנחנו ראינו את המשנה הזאת במסכת פאה פרק ח' משנה ז', כתוב ככה, מי שיש לו מזון שתי סעודות, לא ייטול מן התמחוי, מזון 14 לא ייטול מן הקופה. היה ככה, היו נותנים לעניים, נותנים כל יום ויום את האוכל שלהם לאותו יום. היה לנו עניים בני טובים, שלא נעים להם לבוא לחכות בבית התמחוי, הם היו עשירים ופתאום נהיו עניים. אז מה הם עושים? נותנים להם מזון לשבוע מראש. אז המשנה אומרת ככה, מי שיש לו מזון שתי סעודות, לא ייתן לו לתמחוי. תמחוי זה הכוונה העניים שיש להם, נותנים להם כל יום שתי סעודות, בוקר וערב. אז מי שיש לו מזון שתי סעודות, אין לך זכות לקחת מהתמחוי, אלא תחכה למחר, תגמור את האוכל שיש לך ותחכה למחר. מזון 14 סעודות, אם בן אדם יש לו מזון של 14 סעודות, לא ייטול מן הקופה, הוא לא ייטול מן הקופה. דיינו, הקופה זה העניים בני טובים שמקבלים לשבוע מראש. אומרת הגמרא, מני, לא רבנן ולא רבי חיתקה. הכוונה היא כזאת, זה לא יכול ללכת, לא עלי בדי רבנן ולא עלי בדי רבי חיתקה, ואני אסביר ואחר כך נקרא את ההמשך. למה? עלי בדי רבנן, כמה סעודות צריך לאכול כל יום? בוא נגיד שישה ימים, צריך לאכול כמה? בשישה ימים צריך לאכול 12 סעודות, נכון? בשבת צריך 3 סעודות, ה-12 ועוד 3, כמה זה יוצא? 15. לרב חיתקיה בשבת 4 סעודות, זה צריך להיות 16. אומרת הגמרא, אי רבנן 15 הוויין, ואי רב חיתקיה 16 הוויין. אם זה הולך על יבדי רבנן, אז אתה צריך 15 ולא 14, כי זה כולל שבת. ואם זה רב חיתקיה, זה 16, כי שבת זה 4 סעודות, ולא 2, כמו כל יום רגיל. אומרת הגמרא, אין בעיה, לא עולם רבנן.
דאמרינן למאן דבית למיכל באפוקי שבתא אחלה בשבתא. הכוונה, זה הולך על איבא דרבנן. ועל איבא דרבנן זה הולך ככה. כל סעודה מתי אוכלים? אחד בלילה, אחד ביום, אחד בלילה, נכון? אז עכשיו, את יום שישי אתה אוכל אחד ביום, אחד בלילה. בלילה זה כבר ליל שבת, סעודה ראשונה. בבוקר אתה אוכל עוד סעודה, סעודה שנייה, ואחרי הצהריים אתה לא מחכה לערב לאכול את הסעודה השלישית, אלא אתה אוכל את זה בידיים עוד יום. אז בעצם, אז אתה מכניס שלוש סעודות ביום אחד, אז זה לא יכול להיבדי רבנן, ומספיק 14 סעודות. למה? כי ביום שישי בעצם אתה משתמש בסעודה ללילה, וביום שבת אתה משתמש בסעודה ליום, בסעודה של הלילה ביום. אז אם כן, זה הליבדי רבנן. אומרת הגמרא, אם כן, ליבדי רבנן ולא חיתקיה. אז אם כן, זה יכול ללכת ליבדי רבנן ולא ליבדי חיתקיה? אומרת הגמרא לא, אפילו תימא רב חיתקיה. דאמרינן ליה מאן דבית למיכל במעל השבתא אחלה לאורתא. וכול, אומרת הגמרא ככה. אומר לך, אליבא דחיתקיה זה הולך ככה. כמו שרבנן אמרו, שביום הוא אוכל שתי סעודות, במקום בלילה אלה אתה מקדים את זה קצת, וביום שישי הוא אוכל בליל שבת סעודה אחת, ובסעודה של הבוקר אומרים לו תאכל את זה בלילה. זאת אומרת, בעצם בלילה אתה אוכל סעודה בשעה 7, אחר כך בשעה 10, אחר כך ביום אתה אוכל עוד שתי סעודות. שואלת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, וכולי יום הדה מעל השבתא, בתענית המתבוינן ל... מה אתה רוצה להגיד? אני בדרכי וחב חיתקיה, אם אתה אומר שאת האוכל של יום שישי, אתה מעביר את שתי ארוחות לליל שבת, ואת האוכל של שבת, אתה אוכל את שתיים ביום שבת, ביחד זה 4. אז מה, יום שישי הוא צריך להיות בתענית? אגב, אנחנו יודעים שאסור להיות בתענית בערב שבת, מכיוון שבן אדם שבתענית, גם אחד הדברים, הוא לא יכול לאכול טוב. הוא אוכל קצת ונסתם לו כל התיאבון. אז אומרת הגמרא, וכולי עומד מעל השבתא בתעניתא מותבינן לה, וכי בערב שבת הוא יישב בתענית, אלא אמר אני רבי עקיבא אידי אמרה, עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. אלא, זה הולך על איבדי רבי עקיבא, שרבי עקיבא אומר, שתעשה שבתך חול ואל תזקק לבריות. והכוונה היא כזאת, מה שאתה צריך שלוש סעודות, או 4 סעודות בשבת, זה בן אדם שיש לו אפשרויות. אבל אם אין לך אפשרויות, תאכל כמו ביום חול. ביום חול כמה אתה אוכל? 2 סעודות, תאכל גם בשבת 2 סעודות. ואם כן, אז המשנה הזאת הולכת על איבדי רבי עקיבא, שאומר, אם אתה עני, אין לך זכות. אל תעמיד על הציבור יותר מדי. אמרת הגמרא ועד אתנן, והרי המשנה שאנחנו ראינו, אין פחותים לעני יבוא ממקום למקום, מכיכר בפודיון. הכוונה היא כזאת. סליחה, מכיכר בפודיון, מארבע סעים בסלע. מדובר כאן ככה, בן אדם שהוא עני, שעובר ממקום למקום, והוא לא מתכונן לישון במקום הזה. אז מה נותנים לו? נותנים לו מזון שתי סעודות של אותו יום, שתי הסעודות האלה זה כיכר ששווה פונדיון, בזמן שארבע סעים עולים, סלע, שזה אחד מ-48 מסלע בעצם, זה בזמן שזה המחיר, זאת אומרת, זה הכמות המסוימת של שתי כיכרות. אומרת הגמרא ועד אתנן, והרי המשנה אומרת, אין פוחתים לעני יבוא ממקום למקום, מכיכר פונדיון מארבע סעים בסלע. אבל אם לן, נותנים לו פרנסת נינה. מה זה פרנסת נינה? נראה לכמן הגמרא מסבירה. ואם שבת, נותנים לו מזון שלוש סעודות. אם כן, לבר רבנני ולא רב חיתקיה. אם הוא שבת, נותנים לו מזון שלוש סעודות. אולי זה הולך על איבדי רבנן ולא על איבדי חיתקיה. המשנה הזאת היא במסכת פאה, אומרת הגמרא, לא, לעולם רב חיתקיה. וגון דאיקה סעודה בעדה. דאמרינן לי, הדאיקה בעדך אחלה, וכי אזיל ברקן אזיל. סליחה, עד דאיקה בעדך אחלה. הכוונה היא, הוא מגיע עם סעודה משלו. ואמרו לו, דבר ראשון, תאכל את שלך, ואחר כך ניתן לך עוד שלוש סעודות. אומרת הגמרא, וכי אזיל ברקן אזיל? אמר, הכוונה היא, הוא הולך, אז הוא גומר שלוש סעודות, מוצא שבת הוא הולך, או למחרת בבוקר הוא יצא, אז הוא הולך ברקן, לא נותנים לו משהו לאכול. אומרת הגמרא, דמלווינן לסעודה בעד, הכוונה, נותנים לו, לפני שהוא הולך, נותנים לו עוד סעודה אחת. שואלת הגמרא, מהי פרנסת לינה? מה זה נקרא, נותנים לו פרנסת לינה? רגע, בי האוכל כבר דיברנו. אמר, פאפה, פוריה ובסעדיה. הכוונה, כרית וסדינים ומיטה. קיצור, מיטה לשון שמה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, עכשיו מדברים לגבי דברים שבשבת מותר לך לעשות לצורך שבת, אבל לא לצורך עם חול, אי אסור לעשות את זה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, קערות שאכל בהם ערבית, מדיחן לאכול בהם שחרית. הכוונה, הוא אכל בלילה, הוא יכול את הקערות להדיח אותה למחרת בבוקר. שחרית מדיחן לאכול בהם בצהריים, אם הוא אכל בבוקר, אז הוא מדיח אותם כדי לאכול אותם בצהריים. בצהריים מדיחן לאכול בהם במנחה, אם הוא אכל בצהריים, הוא יכול לאכול במנחה. מן המנחה ואילך שוב אינו מדיח. זאת אומרת, מהמנחה ולמעלה, שוב הוא לא מדיח. אומרת הגמרא, למה לא מדיח? כי בעצם הוא לא מדיח את זה מכיוון שזה כבר, הקערות האלה, אתה לא צריך את זה עד סוף השבת, מכיוון שאתה לא צריך את זה עד סוף השבת, אז מילא אתה מכין את זה משבת ליום חול. אבל כוסות וקטניות וצלוחיות, הכוונה כל מיני דברים, דברי שתייה או של פיצוחים, דברים כאלה, מדיח והולך כל היום כולו, לפי שאין קבע לשתייה. זאת אומרת, כל דבר שבן אדם שותה, אין קבע לשתייה. אומר, אז יוצא לנו מכאן ככה,
לגבי אכילה, רק בזמן שראוי לאכול. לגבי שתייה, תמיד זה זמן ראוי לשתייה, ולכן כוסות תמיד אפשר לשטוף בשבת. אומרת הגמרא, אמר רב שמעון בן פזי, אמר רבי שמעון בן לוי משובר כפרה. כל המקיים שלוש סעודות בשבת ניצול משלוש פורעניות. איזה שלוש פרעניות הוא ניצול? דבר ראשון, חבלו של משיח. חבלו של משיח, גמרא בכתובות, בדף קופית ג' עמוד ב', אומרת, דור שבן דוד בא. קטגוריה בתלמידי חכמים, שנאמר, ועוד בעשירייה, חבלי לשון, חבלי הולדה. כמובן, הצער של הלידה, אז אותו דבר, הצער של ימות המשיח. אז הוא ניצל מחבלו של משיח, הוא מדינה של גיהנם, הוא ממלחמת גוג ומגוג. והגמרא מסבירה. מחבלו של משיח, דכתיב אחר, יום. מה כתוב כאן? כתוב בפסוק הזה נאמר, ויאמר משה איכלו היום, אז כתוב יום, וכתיב אתה, מיני אני שלח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם, אז אם כן, גם לגבי חבלו של משיח נאמר בו יום השם, אז אם כן הוא ניצול מחבלו של משיח. מדינה של גיהנם, כתיב אך היום, כמו שאנחנו אמרנו איכלו היום, וכתיב לגבי גיהנם, יום עברה היום ההוא, זה בצפני הפרק על הפסוק דסבב, כתוב יום עברה, יום ההוא, יום צרה ומצוקה, יום שואה ומשורה, יום חושך ואפלה, יום ענן וערפה, שם מדובר לגבי הגיהנם, ממלחמת גוג ומגוג, וכתיב אך היום, כתיבתם ביום בו גוג, אז נאמר ביום, אז היום הזה שאנחנו בעצם אוכלים בשבת, איכלו היום, מציל אותנו מהיום ההוא. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, כל המענגת השבת נותנים לו נחלה בלי מסרים, הכוונה נחלה בלי גבולות, שנאמר, אז תתענג אל השם, ורכבתיך על במותי ארץ, הכוונה תהיה למעלה ולא למטה, ואז, אז כתוב ככה, אז, וקראת על השבת עונג, מיד אחרי זה נאמר, ואז תתענג אל השם, ורכבתיך על במותי ארץ, ואכלתיך נחלת יעקב אביך. אז עכשיו ככה, מאיפה אתה יודע, זה נחלה בלי מצרים. אומרת הגמרא, לא כי אברהם דכתיב בקום יתלך בארץ לאורכה ולרחבה. לגבי הארץ, לגבי אברהם אבינו, אמרנו, קח את הארץ הזאת לאורכה ולרחבה, כמה זה 600 על 200 קילומטר, נגמר הסיפור. בעצם זה קצת יותר גדול לפי הגבולות של ארץ ישראל. אם תוסיף גם את לבנון ועתידה ירושלים שתמתח עד דמשק, אז הכל בסדר. ולא כי יצחק שכתוב בו, כי לך ולזרעך ייתן את כל הארצות האל וזהו, אלא כי יעקב שכתוב בו, פרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, ולכן אם מישהו מברך אתכם שתלכו לכל הרוחות, זה ברכה וזה לא כללה. הנה, ימה וקדמה צפונה ונגבה. אומרת הגמרא, אנחנו בבר יצחק אמר ניצול משעבוד גלויות. הכוונה, כל מי שמענג את השבת, אז ניצול משעבוד גלויות. למה? כתוב, אז תתענג אל השם. וירכבתיך על במותי ארץ. כתיב אחר, וירכבתיך על במותי ארץ. וכתיב אתם, ואתה על במותימו תדרוך. מה זה במותימו תדרוך? מדובר שאתה על הבמות שלהם אתה דורך, אז באלה אתה ניצול משעבוד גלויות. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב כל המענג את השבת, נותנים לו משאלות ליבו, שנאמר, ויתענג אל השם, ויתן לך משאלות ליבך. עכשיו ככה, נאמר, ויתענג אל השם, ויתנו לך משאלות ליבך. עונג זה, אני יודע מה, מה זה ויתענג אל השם? מה זה להתענג? אומרת הגמרא, כשהוא אומר וקראת על השבת עונג, הווה אומר, זה עונג. הכוונה, מה זה עונג? וקראת על השבת עונג. זה העונג האמיתי. שאומרת הגמרא, במה מענגו? אז יש כאלה רוצים להגיד בשטייגן. זה גם טוב, אגב, אני רוצה להגיד לכם. אבל רבי יהודה ברדה, רב שמואל ברב שילת משמד, הרב אמר, בתבשיל של תרדים. אומר רש"י הקדוש, מה זה תבשיל של תרדים? אז הוא אומר, זה חשוב. אני בדשתת רש"י. אבל שימו לב, הבח, תסתכלו באות א' בבח. אז הוא אומר, כתוב בירובין, אומר רב חיסדא, תבשיל תרדים יפה ללב, טוב לעיניים, וכל שכן לבני מעין. אומר אביי, והוא דייתיב הפי טפי, הכוונה היא שיושב הרבה על, על הסיר, עד שהמכסה עושה טיף טיף, כאילו המכסה קופץ, מחשב, מחמד זה, זה הולך. ובסוף פרק מרובה, דף פי בית עמוד א' כתוב, חמישה דברים נאמרו בשום. מסביע, אנחנו נראה עוד רגע אחד, ראשי שומין, אז נגמור את כל הבח עכשיו. חמישה דברים נאמרו בשום, מסביע, משכין, מצהיל פנים מרבה הזרע ורואה קנאה של בני מעין, ומכניס אהבה ומוציא קנאה. כל הדברים האלה זה לשבח ולא לגנאי. אז עכשיו, מה זה בתבשיל של תרדים? זה דבר חשוב. ודגים גדולים, זה גם דבר חשוב. וראשי שומים, רבותיי, שום דבר, שום זה דבר טעים, רבותיי. וגם כן מאוד בריא. אומרת הגמרא, בחייא בר רשי, אמר הרב, אפילו דבר מועט ולכבוד שבת, עשהו הרי זה עונג. הכוונה היא כזאת, אם בן אדם עשה משהו ככה, תוספת צ'יפס וסלט, משהו, דבר מועט לקראת שבת, זה גם כן נחשב עונג. אומרת הגמרא, מה זה דבר מועט? אמר הפאפה, קסה דארסנה. קסה דארסנה זה שניצלים של דג כאלה. אתה לוקח את הדג בשומן שלו ושם איזה קמח וצולע את זה ומתגן את זה בשמן. אמר רב חייא בר רבא, אמר רב יוחנן, כל מה שומר את השבת כהלכתו, מה זה כהלכתו שמדקדק בהלכות שלו? אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש מוכלים לו. אפילו אם עובד עבודה זרה כמו דור אנוש, מסביר אז רש"י, דור אנוש, אז היה שם, התחילו לעבוד עבודה זרה, כתוב אז אוכל לקרוא בשם השם, מה הכוונה אוכל? הפכו את שם השם לחולין. אמרת הגמרא, אז גם כן מוכלים, שנאמר, אשרי אנוש יעשה זאת,
הפסוק אומר, איפה זה הפסוק הזה? דאות ה' לא, אשר אינו שיעשה זאת, ובין אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו ושמר ידו מעשות כל רע. אומרת הגמרא, מה זה שומר שבת מחללו? אל תקרא מחללו, אלא מחול לו. הכוונה היא כזאת, רבותיי, מי שאף, מה זה, מה זה? אני עובד עבודה, בן אדם עובד עבודה זה רק בדור אנוש, מוחלים לו את כל העוונות שלו, אם הוא שומר את השבת, הוא אומר כן. למה? כי אם בן אדם שומר את השבת, הרי מה זה שבת? שבת זה הרבה יותר חמור. הוא אומר החפץ חיים בהקדמה של המשנה, בחלק ג', אז הוא אומר, מה זה, סליחה, אני חושב שזה הקדמה לחלק ד', שמו את זה סתם בחלק ג', אבל ג', ד', זה עירובין, זה תחומי. אבל הוא אומר, שימו לב, בן אדם שרצח, נאף, עשה את כל העבירות שבעולם, הוא ראוי שחיטתו זה שחיטה, אתה מבין, הוא יהודי לכל דבר. היין שלו לא יין נסך, בן אדם חילל שבת, היין שלו לא יין נסך, מה, בן אדם שהוא חלל שבת, הוא יותר גרוע מרוצח? האמת, לפי התורה, לכאורה כן, כי חילול שבת זה סקילה, ורוצח זה סייף. אלא תדעו לכם דבר אחד כזה. בן אדם ששומר את השבת, הוא מראה שהוא דבק בקדוש ברוך הוא, למה? למה אני שומר את השבת? בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, וינח ביום השביעי, אם הוא נח, סימן שהוא ברא את כל העולם שש ימים, אז אתה מאמין בקדוש ברוך הוא. אז אם גם בן אדם שאתה רואה אותו שהוא בעניינים, הוא עובד עבודה זרה כדור אנוש, הוא איזה רב רפורמי, משהו כזה, תדעו לכם, הוא באמת מאמין בתורה, והוא מאמין בתורה. והראיה שהוא שומר את השבת לכל פרטיה ודקדוקיה. מה כתוב כאן? כי הלכתו. לא שומר שבת, איזה רב אחד רפורמי אמר פעם אחת לאבא שלי, אומר, אני את הסלגרים הכי טובים שומר לשבת. כבוד שבס, נבין? לא מדבר על זה. בן אדם מדובר שהוא שומר שבת כהלכתה, מראים לו שכל הדבקות שלו בעבודה זרה לא שווה שום דבר, הוא עושה את זה בשביל המשכורת או משהו כזה. אמרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב, אלמלא שמור ישראל שבת ראשונה, לא שלטה בהם אומה ולשון. מה הכוונה? אם בני ישראל היו שומרים שבת הראשונה, אז לא הייתה שלט בהם שום דבר, לא היה לנו שיבוד מלכויות. למה? שנאמר, כתוב, והיה ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט. הרי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, נכון גם יצאו מחוץ לתחום. אז עכשיו, וכתיב את רב, ויבוא עמל, משם התחיל כבר הגלות, וזה סמוכים מן התורה מניין, שנאמר סמוכים לעד לעולם, זה שכתוב ויבוא עמל, בדיוק מליד זה, זה בא להגיד לנו שאם היינו שומרים את השבת כמו שצריך, ולא היינו יוצאים מחוץ לתחום, לא היה מגיע עמל, לא היה לנו שיבוד מלכויות. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא משברים ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים, הכוונה היא, עכשיו, נתאסף ביחד כולנו, ונעשה שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים, שנאמר, כה אמר השם לסריסים, אשר ישמרו את שבתותיי בכתיב בתריהם, והביאותי מלך קודשי, ושמחתים בבית תפילתי, אם כן אתה רואה, עולתם וזרבכם לרצון המזבחי. אז אתה רואה, השומרים את שבתותיי, מיעוט שבתותיי, שתיים? אין בעיה, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בחזרה מהגלות. אומר רבי יוסי, יהי חלקי מאוכלי שלוש סעודות בשבת. מה רבי יוסי אומר, יהי חלקי? מה, הוא לא אכל סעודה שלוש סעודות בשבת? אלא, אם אני לא טועה, זה אומר זה אמר שור, רבי יוסי היה בן אדם עני. היה בן אדם, אני לא היה לו כסף, ואז הוא נהיה כמו רבי עקיבא שאומר, עשה שבתך חול ואל תזדקק לבריאות. אז הוא אומר, הלוואי והייתי יכול להגיע לשלוש סעודות בכל יום. אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. יהיה רצון שאני אזכה לגמור את הלל בכל יום. שואלת הגמרא מיד, איני. ואמר מר, הקורא הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. למה נקרא מחרף ומגדף? מכיוון שרבנן גזרו כמה פעמים לעשות הלל בדברים מסוימים. הם, הנביאים הראשיים תקנו את זה, להגיד את זה זמנים מסוימים. ואילו אתה הולך, קורא את זה כל יום. מה, אתה יותר דתי מהאפיפיור? אומרת הגמרא, כי כאמרינו בפסוקי דזמרה. מה הכוונה בפסוקי דזמרה? אומר הזה אמר שור, שמדובר כאן, הרי אנחנו יודעים שבן אדם צריך לדלג על התפילה שלו. אם הוא מגיע מאוחר, אז הוא מדלג את התפילה, אז הוא אומר, אשרי, הללויה, והשתבח. אבל, אומר, רצוי תמיד להגיד, שתי הללוקות תמיד. זה גומרה לכל יום. הללויה, הללויה בקודשו, והללויה, הללויה את השם מן השמיים. זה שתיהם, זה הלל שבן אדם ראוי שיגיד את זה בכל יום. אמרת הגמרא, אמר רב יוסי, יהיה חלקים ומתפללים עם דמדומי חמה. דמדומי חמה הכוונה על הבוקר, כשהשמיים האדימים, וגם בערב, להתפלל תמיד שחרית וערבית ישר על ההתחלה של הזמן. אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, מצווה להתפלל עם דמדומי חמה. אמר רב זרם, מה יקרא, מאיפה לומדים את זה? כתוב, יראוך עם שמש, הכוונה על הבוקר, ולפני הירח, דור דורים. לפני הירח, דור דורים, הכוונה היא כזאת, ולפני הירח. לפני קודם הירח, בעוד השמש לא שקע, תמיד תעשה שחרית ומיד אחרי זה ערבית. רואים מכאן שלא צריך לחכות 62 דקות אחרי השקיעה או משהו כזה. אפשר ממש בדמדומי חמה. אומרת הגמרא ואמר רבי יוסי, יחיקים ממתי בחולי מעין. דאמר מר, רובן של צדיקים מתים בחולי מעין. מה מיוחד בחולי מעין בדבר הזה? אז רש"י הקדוש מסביר שחולי מעין מתייסרים בייסורין ומתמרקים עוונותיהם.
אבל אומר רי שיש במדרש כתוב למרק את האכילה של המעיים להיות נקיים וטהורים כמלאכי השרת. זאת אומרת, אתה, זה מנקה לך את כל הבטן, ואז אתה כמו מלאך, בלי דבר גשמי בתוכך. אומרת הגמרא, ואמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממיתי בדרך מצווה. הכוונה, מה זה ממיתי בדרך מצווה? הרי אנחנו יודעים ש... שלוחי מצווה אינם זקין, לא, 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 לא בהליכתם ולא בחזירתם, אלא זה, אומר רב חיים קניאבסקי, כשבן אדם נגזר עליו למות, אז עדיף שהוא ימות בדרך מצווה, או אפילו כשעוסק במצווה. אבל אם בן אדם לא נגזר עליו למות, ועכשיו הוא עשה איזה מעשה רע, אז במקרה כזה, כשהוא עושה מצווה, אז הוא לא ינזק. אומרת הגמרא, ואמר רב יוסי, יהיה חלקי ממכניסי שבת בטבריה, וממוצאי שבת בציפורי. טבריה הייתה בעמק. אז לכן, מה קורה בטבריה בעמק? אז מלא, שאם השמש שוקעת הרבה יותר מהר שם, כי היא עוברת מבין הערים ונהיה חושך שם, ציפורי, או השקיעה של ציפורי, היא נמצאת בראש ההר. כציפור, כמו שהגמרא אומרת. אז אם כן, היא רואה את השקיעה, זאת אומרת, הרבה יותר זמן, עד שהשמש שוקעת מעבר לים. אז במקרה כזה, אני יקבל את השבת מוקדם, ויוציא את השבת מאוחר. זה הכי טוב. ואמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממושיבי בית המדרש ולא מעמידי בית המדרש. הרי אנחנו יודעים, מגיע זמן של הסדר, רבותיי, שתתחיל לשבת וללמוד. מגיע הזמן של תפילת המנחה, יש אחד שתמיד דופק ואומר, רבותיי, מנחה. רבותיי, נכון, אתה צודק, צריכים לעצור עכשיו למנחה, אבל זה לא תהיה אתה זה שמפסיק את כולם. תמיד תושיב את האנשים, אבל אל תעמיד את האנשים. אומרת הגמרא, ואמר רבי יוסי, יהיה חלקי מגבאי צדקה ולא מחכה צדקה. ההלכה קובעת שגבאי צדקה זה שתיים, שאוספים את הצדקה, אבל מחלקים את הצדקה בשלוש, כי זה כמו דין. אז במקרה כזה, לאסוף צדקה, תמיד אני עושה דבר מצווה. שאני מחלק, לא תמיד אני מצליח לחלק לבן אדם הנכון. תמיד יש טעויות, אי אפשר לדעת. ולכן, גבאי צדקה זה נטו מצווה, מחכה צדקה, לפעמים יש להם טעויות, ועדיף לא להיות, ועדיף להיות גבאי מאשר מחלק. אומרת הגמרא, ואמר יוסי, יחלקים מי שחושדים בו, אותו ואין בו. אומרת הגמרא ככה, הכוונה היא כזאת, אני אהיה חלקי שמי שבן אדם חושדים אותו ואין בו. אומרת אמר הפאפה, לדידי חשדן ולא הווה בי. אומר הפאפה, אני אותי חשדו ולא היה בי. מה הכוונה? אז עכשיו ככה, רב פאפה אמר שמי שיכול לשתות שיחה ולא שותה יין עובר על בל תשחית. אז אמרו שם בבית המדרש, אמרו שם בבית המדרש בטח, הוא עובד בשיחה, הוא היה עושה שיחה. אומר רב פאפה, חשדו בי שאני אומר את זה בגלל שלעשות פרופגנדה לביזנס שלי. אבל זה לא הייתה הכוונה שלי. הכוונה שלי היא באמת שבן אדם ישתה את השחר ולא את היין, ככה זה הרבה יותר זול. אומרת הגמרא, אז לכן אמר רב פאפה, לדידי חשדן ולא אוהב בי. אומרת הגמרא, אמר רב יוסי, חמש בעילות בעלתי ונתתי חמישה ארזים בישראל. חמש פעמים בעלתי וחמישה תלמידי חכמים יצאו משם. ומה נינו? רבי שמואל ברבי יוסי, רבי אלעזר ברבי יוסי, חלפתר ברבי יוסי, רבי טילס ברבי יוסי, ורבי נחם ברבי יוסי. שואלת הגמרא, ואיקה ורדימס, הכוונה ורדימס ברבי יוסי. אומרת הגמרא, היינו ורדימס, היינו מנחם. ומה יקרה לוורדימס? שפני דומים לוורד. הכוונה, קראו לוורדימס, זה היה שם כינוי שלו. שואלת הגמרא עכשיו מיד, רגע, אז חמש פעמים הוא עשה מצוות עונה? למימרא דרבי יוסי מצוות עונה לא קיים? אלא אמא, מה אתה רוצה להגיד לי? רק חמש פעמים בעל? יותר מזה לא? מצווה, כל שבת, כל הכל, יש מצוות גדולות. אומרת הגמרא, אלא אם חמש בעילות בעלתי ושניתי. מה הכוונה? חמש פעמים בעלתי ושניתי. כי הגמרא אומרת, מי שרוצה שייצאו בניו זכרים, שיבעל וישנה. אגב, זה דבר סגולי, זה לא דבר טבעי מה שנקרא, זה סגולה, הוא יבעל וישנה. וממילא, אז הוא עשה את זה חמש פעמים, וחמש פעמים אלא זכה, הוא עשה את זה שם שמיים, הוא זכה שנהיו לו חמישה תלמידי חכמים. אמרת הגמרא, אמר רב יוסי, ממה לא קראתי, אגב, רשי כאן אומר, אם אני לא טועה, מדבר כאן, בעלתי ושניתי. מה? שניתי הכבל הפעם שנייה. לשנות. לא זוכר מה זה היה, שהיה לו חמש... מי זה היה שאמר את זה, ש... הנה תוספות. ובירושלים ישם דיבמות היו, ולא רצה לקיים מצוות עונה, אלא רק כדי לקיים מצוות ייבום, דיינו ביה ראשונה. זאת אומרת, הוא, לשם שמיים, בעל אותם בשביל לקיים מצוות ייבום, ואחר כך אמר להם לכו, וכל בעילה כזאת היא, יצא יהודית המתחכם, כי זה היה לשם שמיים. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי, ממה לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי.
שימו לב, זה דבר שאתה מדבר עם עצמך, שאתה אומר דברים, זה משפיע על היחס שלך. אז אם אתה מתייחס למישהו בכבוד, אתה תכבד אותו. אם אתה מתייחס למישהו בזלזול, אתה תזלזל בו. הוא אומר, עיקר הבית זה אישה, לכן אשתי, את הבית שלי. עיקר השדה זה השור, כי הוא צריך לחרוש, אז השור זה השדה שלי. אמר רבי יוסף, מלא הסתכלתי במילה שלי. אומרת הגמרא, הנה, ואמרו לו לרבי, מה היית אמר, קראו לך רבנו הקדוש. אמר לו, מי אמר לו, הסתכלתי במילה שלי. אומרת הגמרא, למה קראו לרבי רבי הקדוש? כי הוא אמר, מי אמר לו, הסתכלתי במילה שלי. אם כן, למה רבי יוסי לא נקרא רבי יוסי הקדוש? אומרת הגמרא, ברבי מילתא חריתא, ובשלו הכניס ידו תחת אבנתו. אצל רבי, אף פעם היד שלו לא נכנסה מתחת לחגורה. אומרת הגמרא, ואמר רבי יוסי, מי אמר לו, ראו קורות ביתי את חלוקי. הכוונה היא כזאת, שהוא היה בצניעות, אז הוא היה מוריד את החלוק ונכנס ישר למיטה ומתכסה מחמת הצניעות. כשאתה מוריד את החלוק בצורה הפוכה, כשרואים את האמרה, אז בזה אתה מגלה גם את הגוף. הוא לא נתן לגוף שלו להתגלות. אומרת הגמרא, ואמר רבי יוסי, מימי לא עברתי על דברי חבריי. תמיד שאמרו לי, חיבתי אותם ועשיתי את מה שאומרים. יודע אני בעצמי שאני כהן, ואם אומרים לי חברה, עלה לדוכן, אני עולה. שאלה מהרשה, אני לא מבין מה זה, זה, זה. הוא עובר על עשה, כתוב, ושמו שמי בני ישראל, ואני ורחם, אמור על הכהנים. מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר, באמת, באמת הוא תרץ, אומר המהרשה שהוא באמת, הוא לא בירך. הוא רק היה, הוא אומר, אם אני אעלה, אני רק יברך, בלי, אני רק יעלה, אבל לא יברך ברכת כהנים, אני אעלה לדוכן. אומר הבח, שהיה מברך בלי נשיאת כפיים, ואז אולי עובר בעשה, כי כל הנשיאת כפיים, זה היה, כל העשה, מצוות עשה של כהנים, שרד דווקא כהנים ולא ישראלים, זה בנשיאת כפיים, הוא עושה את זה בלי נשיאת כפיים. אומרת הגמרא, ואמר רב יוסי, ממה לא אמרתי דבר וחזרתי לאחוריי. זאת אומרת, לא אמרתי דבר, ואז הגיע אליי בעל הבית, בעל הדבר, ואומר, תגיד, אתה דיברת עליי לשון הרע? אומר לו, אתה דיברת עליי? לא, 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 אני, לא, הוא היה אומר, כן, אני דיברתי עליך. מסביר על זה רשי, זאת אומרת, הוא אומר ככה, כל מילתא דמתאמרה בהפה מראה, לית בה משום ליש נבישה. זאת אומרת, כל דבר שנאמר בשם ה... אם אני מדבר עליך מאחורי הגב, ומולך לא הייתי אומר את זה, זה לשון הרע. אבל אם אני מדבר עליך מאחורי הגב ומולך, אני גם אומר את זה, זה לא נקרא לשון הרע. אומר החופץ חיים, החופץ חיים אומר שמדובר כאן בדבר שהוא לא גנאי גמור. דבר שהוא יכול להיות לגנאי ויכול להיות לשבח. בדבר כזה זה לא נקרא לשון הרע, אבל בגנאי גמור אני אגיד, הבן אדם הזה טיפש מטופש או שומר לקש, זה ודאי שעברתי על לשון הרע. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, תיתי לי דקיימיתי שלוש סעודות בשבת. אומרת, אני, תיתי לי הכוונה, יאמר לזכותי, שאני מקיים שלוש סעודות בשבת. אמר רב יהודה, תיתי לי דקיימיתי עיון תפילה, הכוונה שאני מכוון בתפילה, והתוספות אומר בכוונת הלב. אומרת הגמרא, אמר רבונה ברדר רב ושוע תיתי לי דלוסגין 400 בגילוי הראש. זאת אומרת, אף פעם לא הלכתי 400 בלי כיפה. אמר רב ששת תיתי לי דקיימת מצוות תפילין. הכוונה שלא הלך 400 בלי תפילין, כך אומר רשי. ואמר רב נחמן תיתי לי דקיימת מצוות ציצית. הכוונה היא כזאת, אני מימי לא הלכתי 400 בלי ציצית. אמר לרב יוסף לרב יוסף ברדר רבה, אבוך במאי זה ירטפי. אומר, במה אבא שלך כך זהיר? אמר לי ציצית, יום אחד דווה כסליק בדרגה, יפסיק לחוטה ולא נחית. הכוונה היא, הוא עלה בסולם ונחתך לו חוט ולא ירד. ולא נחית ועתה, כמה דלא רמיה. עד שלא קשר את הציצית. עוד הפעם, שתיקן את זה, הוא לא ויתר, הוא לא הלך 400 בלי ציצית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, אנחנו עדיין במוקצה, מדברים כאן לגבי כלי שמחתו לאיסור. כל הכלים שמחתן לאיסור, גם כשהם כלים גדולים וכבדים, מותרים לטלטל. ואפילו, סליחה, כל הכלים שמחתן להיתר, גם כשהם כלים גדולים וכבדים, מותר לטלטל. אפילו לצורך הכלי, כגון שלא ינזק או כדון, שלא יגנב, מותר לטלטל. קל וחומר, לצורך גופו ומקומו, אבל שלא לצורך כלל, אסור לטלטל. ואפילו כלי שמחתן להיתר ואיסור, אז אם אין עיקר תשמישו לאיסור, דינו כלים לטלטל להיתר, ומותר לטלטל את זה לשום, לכל צורך, אפילו מחמל עצם. אף שאין בו צורך חטא בכלי, מכל מקום, אם נצטרך לכלי להשתמש בו לאחר זמן בשבת עצמה, מטלטלו כדי שיהיה מוכן לו בשעתו, הרי זה נחשב טלטול לצורך, הוא מותר. אם אין לו צורך לכלי אלא לאחר השבת, אז זה ודאי שאסור. זאת אומרת, אם בן אדם צריך את הכלי להיום, יותר מאוחר, אז תעביר את זה יותר קרוב לשם, אבל אם זה שבת, אל תעביר את זה בכלל. כתבי קודש וכן דברי מאכל מותרים לטלטלם אפילו לא לצורך כלל, לפי שגזרו בכלי שמחתו ליתר שלא לטלטלו שלא לצורך גזרו רק על כלים, אך לא על ספרי קדוש ומאכלים. אנחנו נראה ש...
סתם לא לצורך אסור לטלטל כדי שמחתו ליתר. אבל ספרים תמיד רצוי. אומר החיי אדם, למה מותר לטלטל ספרי קודש? כי תמיד אולי ילמד בזה. כלי אכילה גון כוסות וצלחות וסכום עולים משתמשים בהם ותדיר לא חל עליהם שם מוקצה, ומותר לטלטלם אף שלא לצורך. ויש מחמירים בכלי אכילה שאין לטלטלם אלא לצורך. הוא אומר כף החיים הביא את הדעות בזה ובן איש חי, כתוב שעיקר להלכה כדעת האוסרים, וכן נראה דעת את שולחן ערוך. לכן שיושב על שולחן שיש לו קערות וכוסות, אסור לטלטלם אם אין לו צורך כלל בזה. שחק עם הכוס זה לא לעניין. ברוך אדוני לעולם, אמן.